Rakesh Ravenishai, Richard Latril et Akashio Amarnouch. שלום, אתם שומעים? האם אתם שומעים? כן, הרב, אפשר להתחיל. אפשר להתחיל? בסדר. שומעים טוב. טוב, אנחנו כמובן את השיעור שלנו לעילוי נשמותיהם של כל אחינו ואחיותינו שנספו בשואה, השם ייקום דמם, ונלמד היום שיעור לעילוי נשמתם מתוך פירוש הרב קוק אין היה על מסכת ברכות, בפרק ראשון, דף י' ב' במסכת ברכות, סעיף קוף סמך זין. אני אקרא קודם כל את הגמרא, ואחר כך בעזרת השם נראה מה פירושו של הרב על הגמרא הזאת, זה גם מאוד קשור לימינו, לענייני דיומא וגם ליום השואה. אמר רבא בר חיננה, סבא, משמי דרב. כלומר, היה אומר רבא בר חיננה הזקן בשם רב. כל שאפשר לו לבקש רחמים על חברו ואינו מבקש, נקרא חוטא. הפשט של הגמרא הוא שאם נודע לך על מישהו שצריך שיתפללו עליו ותבקש עליו רחמים, ואתה לא עושה את הדבר הזה, כשהדבר הזה נודע לך, האדם הזה נקרא חוטא. זו הגמרא, ואותה אנחנו רוצים להבין על פי פירושו של הרב קוק, עין היה על מסכת ברכות. אני אקרא את תחילת דבריו בפירושו. משורשי האמונה ויסודי החוכמה האלוקית הוא לדעת שאין דבר שנעשה בעולם ויש ממנו תוצאות לגורל האדם המוסרי או החומרי שנעשה במקרה. כלומר, אומר לנו הרב יסוד ידוע, שהאמונה מחייבת להאמין שכל מה שקורה לא נעשה במקרה. וכל דבר שקורה בעולם יש לו השלכות על המצב המוסרי או החומרי של האדם. זה מחייב מצד האדם כמובן התבוננות, לימוד, העמקה. כי כל המקרים כולם שמזדמנים בפגישתם לתכלית מכוון הם. ומאחר שמתדבקים גם כן אל בחירת האדם, שיוצאים אל הפועל בתכלית הטוב, אם כן בהתעלם האדם ולא יפיק את התכלית, הוא חומס חוק המקרה ההוא מהטוב העומד להיות נפעל על ידו. זה מה שאנחנו עכשיו רוצים להסביר, יש פה דבר מאוד מאוד עמוק. אם כן אמרנו, יסוד באמונה, כל דבר שקורה, כל דבר שמזדמן, הוא על מנת לגרום לתיקון מוסרי או חומרי של האדם. אין דבר שבא במקרה. חשבון מאוד פשוט, הקדוש ברוך הוא משגיח על עולמו, ולכן אסור לנו לחשוב
שמה שהוא קרה במקרה. עכשיו, כשאדם פוגש דבר מה, פוגש הכוונה שהוא יודע עליו, שהדבר מגיע לאוזניו, שהוא מתעורר להרגיש דבר מה. אם האדם עכשיו יחליט, אני מתעלם ממה ששמעתי, אני לא מתייחס לידיעה שהגיעה אליי. אדם יכול הרי לשמוע כל מיני בשורות, כל מיני דברים שקורים בכל מיני אנשים שהוא מכיר אותם, שהוא יודע עליהם, והוא מתעלם מזה. אז אדם כזה, אומר הרב קוק, גורם נזק מאוד מאוד גדול. מה הנזק שהאדם הזה גורם? הרי כשהקדוש ברוך הוא שלח את מה ששלח, שהתגלה לנו בעולם במקרה מסוים, בתוך המקרה הזה הייתה כוונה אלוקית. למקרה הזה הייתה תכלית, הייתה מטרה, היה לדבר הזה ייעוד. ועכשיו האדם בבחירתו, כשהוא פוגש את המקרה ההוא, הוא צריך לפעול על פי מה שהוא פוגש. הוא צריך להתעורר. הוא צריך לעשות משהו ממה שהגיע לידיעתו. מישהו שומע על פלוני שהוא מכיר שהוא חולה. הדבר הזה לא נודע לו במקרה. לא רק שהמקרה הוא לא מקרה, הוא לא בא סתם, אלא גם העובדה שהדבר הזה מגיע לידיעתך, יש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים עליהם. נכון? כי כנראה אנחנו לא הכתובת. אנחנו לא הכתובת שאמורה לפעול על פי מה שנודע. אבל לעומת זה, אם אתה שומע על דבר מסוים, אתה יודע על מישהו שאתה מכיר, שהוא זקוק שיבקשו עליו רחמים, או בגלל מחלה חס ושלום, או בגלל צרה אחרת לא עלינו. הדבר הזה הוא לא פוגש אותך סתם, הוא פוגש אותך כי יש פה מכוון אלוקי, שהדבר הזה יגיע אליך, ואתה תפעל עכשיו מתור בחירה, ותוציא מן הדבר הזה תועלת. בכל מה שמתגלגל בעולם, יש מחשבה אלוקית שמסתתרת. יש מחשבה אלוקית שנמצאת בעומק כל אירוע, כל מאורע. כל דבר שקורה לפרט וקורה לכלל, יש כאן מחשבה אלוקית. המחשבה האלוקית הזאת היא בעצם מבקשת שאנחנו, מתוך בחירתנו, אנחנו נפעל על מנת שמה שהקדוש ברוך הוא רוצה לשנות בעולמו ישתנה לטובה. ואם האדם מתעלם מן הידיעה הזאת, הוא נקרא חומס. חמס זה לגנוב. ואני מסביר למה פתאום הרב משתמש בביטוי חומס. הוא חומס את התועלת. החומס, כי הכוונה שאם הדבר הגיע אליו, לאוזניו, זה אומר שהוא עכשיו השליח שדרכו בעולם השינוי שהקדוש ברוך הוא רוצה לחולל, השינוי הזה יתחולל דרכו, שהשינוי הזה יתעורר על ידו.
ואם אדם לא עושה את זה, הוא מתעלם מזה, אז יש מעין פה גניבה, כי קיבלת את המסר, ואתה שמת את זה בצד, כאילו הדבר הזה לא קורה. ממשיך הרב ומסביר, עכשיו את עניין התפילה, כי בגמרא הזאת, כל שאפשר לא לבקש רחמים על חברו. איך האדם בדרך כלל מבקש רחמים? הוא מבקש רחמים על ידי תפילה. והוא אומר, הרב אומר ככה, ועל כן, באשר חוק העולם, שם אדון כל המעשים, שתהיה התפילה מכוננת עמודי המוסר, והדעת את השם, ועל כן היא מועלת, מועילה, להפיק התכלית והבקשה, שבזה יושלם תכלית המוסרי שלה. אומר לנו הרב, התפילה זה חוק. מה הכוונה חוק? כן, כמו שבעולם יש חוקים לכל דבר ודבר. אם אתה רוצה לפעול ולהצליח בפעולה שלך, אתה צריך להכיר את החוק שיעזור לך בפעולה שלך להשיג את המטרה. אם אתה לא תדע את החוק, אתה לא יודע על איזה כפתור ללחוץ. אז אתה לוחץ על כל מיני כפתורים, ואתה רואה שזה לא נותן את התוצאה, נכון? ואתה לא מבין למה זה לא נותן תוצאה. אתה אולי לוחץ אפילו עכשיו יותר חזק על הכפתור, נכון? אבל כמה חזק כשאתה תלחץ על הכפתור, זה לא ייתן את התוצאה. למה? כי אתה לא לוחץ על הכפתור הנכון. עכשיו, יש דברים שאפשר להשיג בעולם רק על ידי תפילה. למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא קבע. יש חוק כזה, זה חוק. שהקדוש ברוך הוא, על פי חוכמתו האינסופית, רוצה שיבואו לעולם לטובה על ידי תפילה. יש עוד הרבה פעולות. למשל, אם אדם חולה, אז צריך רופא, צריך תרופות, צריך כל מיני כלים לעזור לחולה, נכון? אנחנו לומדים אפילו במשנה, בפרק במה מדליקין במסכת שבת, שאם החולה זקוק שידליקו את הנר, יחבו את הנר בשבילו, כלומר, כל מיני דברים כשהוא נמצא במצב של פיקוח נפש, אנחנו נעשה את זה ונדחה אפילו את השבת בשביל זה. אבל יש עוד חוק אחד שנקרא תפילה. חוק הזה של תפילה הוא לא במקום החוקים האחרים. אבל צריך לדעת שגם החוקים האחרים הם לא במקום החוק שנקרא תפילה. והחוק הזה שנקרא תפילה הוא חוק שמאוד מועיל. ככה הקדוש ברוך הוא קבע בעולמו שיהיה חוק של תפילה שעל ידי שאתה מתפלל אתה תוכל להגיע למטרה. מטרה, למשל, שהחולה יחזור להיות בריא. כן? אתה תגיד, אבל לא כל פעם שאנחנו מתפללים על החולה, לצערנו הרב, הוא לא מבריא, נכון? כי הקדוש ברוך הוא בסוף מחליט. לא כל פעולה שאתה פועל בעולם, אתה רואה את התוצאה, או לא אתה, או אתה לא רואה את התוצאה מיד, נכון? אותו דבר לגבי תפילה. תפילה זה חוק. זה חוק מן החוקים של העולם. אז לפעמים אנחנו חייבים להשתדל, נכון? רופא, למשל, בא לטפל בחולה. הוא לא, גם אם לא בטוח שתהיה תוצאה טובה לפעולה שלו, אבל בכל זאת הוא כן יפעל כרופא. הוא ישתדל, הוא יתאמץ. לפעמים הוא יצליח, לפעמים חס ושלום לא יצליח.
אבל זה לא מונע מן הרופא להשתדל. אותו דבר לגבי תפילה. אנחנו משתמשים בחוק הזה שנקרא תפילה. לפעמים זה מצליח, לפעמים מצליח יותר, ולפעמים לא מצליח עכשיו. אבל לא בגלל זה אנחנו לא נשתמש. אנחנו לא בגלל זה לא נשתמש בחוק שנקרא תפילה. אז עכשיו, מה קורה? אם קרה שאתה, זה שיודע על מישהו שצריך רחמים, ואתה נמצא בדיוק במקום שקשור לזה ושייך לזה, כי הרי גם בזה יש השגחה. מי שומע על מה, באיזה מקום, מתי, נכון? כל הדברים האלה הם לא במקרה. זה לא במקרה שאתה שמעת והוא לא שמע. אז מה זה אומר? זה אומר דבר מאוד עמוק, מסביר הרב קוק. שהקדוש ברוך הוא רוצה שעכשיו בעולם תהיה תוספת רחמים. אני מסביר. כשאדם יודע שמישהו זקוק לרחמים, ואפשר לו לבקש רחמים. מה זה אפשר? הקדוש ברוך הוא אפשר שידע את זה. אפשר שהוא יוכל להתפלל עליו. כי לפעמים אתה אולי יודע, אבל אתה לא יכול להתפלל עליו. אתה לא יודע איך להתפלל עליו. או בכלל הדבר הזה לא הגיע לידיעתך בזמן. אבל אם אתה כן, זה האדם הנכון, שהדבר הזה הגיע לאוזניו. כן? אתה ראובן, שמעת על החבר שלך שמעון, שהוא זקוק לרחמים. אתה מכיר אותו. אתה מתעורר ברגש שלך לחמול עליו. לרחם עליו. זה כואב לך. זה לא במקרה שהדבר הזה קרה. שאתה ראובן, דווקא מתעורר לכאוב על שמעון. זה לא סתם. זה דבר שהוא מכוון מהקדוש ברוך הוא. אז מה אתה עכשיו צריך לעשות? אתה צריך לבקש רחמים. אבל האמת שיש לזה מטרה מאוד גדולה. אפילו יותר גדולה מרפואת האדם הזה שאתה תתפלל עליו ותבקש עליו רחמים. הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו שבעולם יהיו יותר רחמים, שאנשים יבקשו ממנו רחמים. אתם מכירים את התפילה, אתם מכירים את הסיפור עם רבי ישמעאל בן אלישע במסכת ברכות, נכון? מה קרה עם רבי ישמעאל בן אלישע? רבי ישמעאל בן אלישע, הוא היה כהן גדול, הוא מעשרה הרוגי מלכות, והוא סיפר מה הוא ראה כשהוא נכנס לקודש הקודשים. מעניין מאוד. ואני אקרא לכם, אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להתיר תורת לפני ולפנים, זה היה ביום הכיפורים, וראיתי, הוא ראה שם גילוי שכינה, השם צבאות שהוא יושב על כיסא רם וניסה, ואמר לי, ישמעאל בני ברכני, ברכני, האדם, אחני הכוונה, תבקש ברכה ממני. אמרתי לו, יהי רצון מלפניך, שירבשו רחמך את כעסיך. כלומר, מה מגלה הקדוש ברוך הוא? אומר, הקדוש ברוך הוא, יש לי עכשיו סיבה לכעוס על העולם. חס ושלום, לכעוס על בניי. יש לי סיבות. אני רואה מה שקורה בעולם,
וזה גורם כעס. אבל מה אני מבקש ממך? שתבקש רחמים, שירבשו רחמך את כעסיך, ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים. כלומר, מה מגלה הקדוש ברוך הוא לרבי ישמעאל בן אלישע? אומר לו, תשמע, תדע לך, אני מגלה לך סוד. מה הסוד? עכשיו העולם זקוק לרחמים. יש בעולם מצב לא טוב. המצב הלא טוב שיש בעולם הוא גורם למידת הדין. אבל אני לא רוצה שהכעס הזה יופיע בעולם. אני רוצה שלמטה יהיו כאלה שיבקשו את מידת הרחמים, תוספת רחמים. כי העולם זקוק לזה. הקדוש ברוך הוא רחמן, אב הרחמים, אב רחמן. אבל הוא זקוק, בגלל שהמצב הוא לא טוב, שיהיו אנשים שיתעוררו לבקש את הרחמים. אם אנשים לא יתעוררו לבקש רחמים, העולם יישאר במה? במצבו, עם מידת הדין. אז מסביר לנו הרב קוק, שכשאתה שומע שמי שהוא זקוק לרחמים, זה לא רק בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שיתפללו על האדם הזה, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא בכלל רוצה שבעולם עכשיו, יתגברו הרחמים, יהיו יותר רחמים. ואיך הוא עושה את זה? הוא עושה את זה על ידי שאתה מכיר מישהו שזקוק לרחמים. אז מה אתה מתעורר? אתה עכשיו מלא רגש לבקש עליו רחמים, נכון? ממי אתה מבקש? מהקדוש ברוך הוא. שמידת הרחמים תרד מכיסא הכבוד לעולם, אל האדם הזה, יש בעולם עכשיו יותר רחמים, יש בעולם עכשיו יותר טוב, וכל המצב של העולם משתפר בזכות זה. זה מה שמסביר לנו הרב. זה דבר מאוד גדול. איך נקרא אדם שלא עושה את זה? שלא מתעסק בזה? שהוא שומע שיש צורך ברחמים, והוא לא מבקש רחמים. הוא לא מבקש רחמים על חברו, אז זה אומר שהוא גם לא מבקש רחמים שיבואו לעולם כולו. הוא נקרא חוטא. מה זה אדם חוטא? חוטא הכוונה שהוא מפספס את המטרה. חוטא זה אומר שהוא כמו להחטיא את המטרה. הוא מחסיר מן העולם את מידת, את מנת הרחמים שהקדוש ברוך הוא רצה להביא לעולם. כן, נכון, לפעמים, נכון, אדם צריך שיתנו לו מנת דם, נכון? צריך שיתנו לו דם, נכון? אז באים ותורמים דם. ובזכות זה הרופאים יכולים עכשיו להציל את האדם, נכון? כי נותנים לו מנות דם. אז כדי להציל את העולם, צריך מנות של רחמים. ואיך הקדוש ברוך הוא פועל כדי שמנות הרחמים האלה יבואו לעולם? איך הוא פועל? איך הוא עושה את זה? הוא מביא לידיעתך שמישהו צריך רחמים. אז אתה אומר, וואי, פלוני, מסכן, צריך להתפלל עליו, צריך לבקש עליו רחמים. כשאתה תבקש על מישהו רחמים, אתה בעצם מושך לתוך העולם מידת הרחמים. זה הקדוש ברוך הוא אומר לרבי ישמעאל בן אלישע לעשות. אומר לו, תתפלל על בניי. אנחנו בתקופה מאוד קשה, זה הייתה תקופת הרומאים. הרומאים היו אכזריים, ובני ישראל לא נהגו כבוד זה בזה,
לא הייתה ביניהם אהבת חינם. אז מה קרה? כשאין אהבת חינם, כל אחד דן את השני. זה מה שקורה. כל אחד שופט את השני, דן את השני, כועס על השני, דורש מן השני, מקפיד על השני, נכון? מה אומר הקדוש ברוך הוא לרבי ישמעאל בן אלישע? שהוא יזדמן לקודש הקודשים. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, יש עכשיו בעולם מידת הדין, תבקש רחמים, כדי שבאמת העולם יקבל מנות של רחמים. הוא חייב, העולם עכשיו זקוק למנות של דם. מה זה? של חיים. של מה? של רחמים. ואם האדם הוא שומע על זה, הוא יודע על זה, והוא מתעלם מזה, הוא נקרא חוטא. מה זה חוטא? אתה מפספס את המטרה. חבל ששמעת ששמעון חולה. חבל ששמעת את זה. כי אם זה לא מעורר אצלך לבקש רחמים, אז בשביל מה לך לשמוע ששמעון חולה? אלא אם אתה שומע שהוא חולה, אם אתה שומע שהוא זקוק לרחמים, תתעורר, תבקש. זה טוב לו, זה טוב לעולם כולו. ואוי ובוי, אל תתעלם מזה. אל תעשה כאילו שלא שמעת ולא ידעת, או תעשה את עצמך כאילו אתה שומע חדשות ברדיו, שרוב, כמעט, אולי, כל החדשות שאתה שומע ברדיו, זה לא דורש ממך כלום. מה שאתה שומע ברדיו, החדשות, נכון? מה זה דורש ממך? כלום. זה לא דורש ממך לפעול, כי אתה לא נמצא ברמה שהדברים האלה דורשים ממך לפעול. ולעומת זה, אתה לפעמים שומע דברים שכן קשורים אליך, שאתה יכול לפעול מתוך מה ששמעת. אם אתה תתעלם, אתה נקרא חוטא. פספסת את המטרה, חבל שהידיעה הזאת הגיעה אליך. לכן, אדם כזה נקרא בשם חוטא. והוא חוטא כי הוא לא פעל לפי מה שנודע לו. וגם, אני רוצה להביא עוד דוגמה בדבר הזה. כתוב שיוסף בא, הוא התחנן אל האחים שלו, שלא יהרגו אותו. נכון? ובסוף ראובן אמר להשליך אותו לבור. אחר כך בא יהודה, והוא אמר, זה לא יפה שנשאיר אותו בבור. מה? אנחנו נוציא אותו ונמכור אותו. ככה הציע יהודה. והאחים שלו שמעו בקול יהודה והציל אותם. הציל אותו. הוא הציל אותם מלהרוג את יוסף. והוא הציל אותו, ולכן בסוף, מה עשו עם יוסף? מה שעשו עם יוסף, זה שהם מכרו אותו למצרים. אחר כך, ויאמר יהודה אל אחיו, ואני קורא לכם, מה בצע כי נהרוג את אחינו, וכיסינו אדמו, לכו ונמכרנו לישמעאלים. מה מספר את התורה אחר כך? ויהי בעת ההיא, וירד יהודה מעת אחד. מה קרה? חכמים אומרים, האחים הורידו את יהודה מגדולתו. למה הורידו אותו מגדולתו? הוא קיבל תפקיד של להיות מנהיג. אז הם ביטלו את זה, הם שללו את זה ממנו. למה? כי הם אמרו לו, תשמע, ביקשת מאיתנו לא להשאיר את יוסף בבור, כי שמה הוא היה מת.
והצעת למכור אותו למצרים. אבל יכולת להציע שנחזיר אותו הביתה. היית צריך לעורר בנו רחמים, שבכלל לא נמכור אותו למצרים. כי אתה ראית שאנחנו שומעים לך, אנחנו מקשיבים בקולך, נכון או לא? אתה אמרת, בוא לא נשאיר את יוסף בבור. אם היית רואה שאנחנו לא מסכימים, היית פטור. אבל כשביקשת את זה, כשאמרת, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו, לכו ונמכרנו לישמעאלים, אנחנו שמענו לך וישמעו אחיו. אז יכולת, כשראית שאנחנו מסכימים שלא להשאיר את יוסף בבור, יכולת להגיד, רבותיי, אתם יודעים מה? אנחנו לא נמכור את האח שלנו. אנחנו נחזיר אותו הביתה. היינו שומעים לך. ולא עשית את זה. אז לא מגיע לך להמשיך להניג אותנו. כלומר, אם אתה יודע דבר, ואתה יכול לפעול אותו, אתה יכול לפעול לפי מה שאתה יודע, ואתה לא עושה את זה, אתה נקרא חוטא. ולכן, האחים הורידו את יהודה מגדולתו. זה דבר חשוב מאוד לזכור. ונוסף לזה, צריך להבין, שאולי, הדבר היחיד שיכול לרפא את החולה, זה התפילה שלך, בקשת הרחמים שלך. כי אולי הרופאים ינסו, ישתדלו, יתאמצו. אבל הקדוש ברוך הוא, מלבד ההשתדלות והמאמצים של הרופאים, רוצה שקרוביו, חבריו, ידידיו, יתפללו עליו. כשהקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, הוא גם קובע איך תתבטל הגזרה. זה כלל חשוב. הקדוש ברוך הוא, כשהוא גוזר גזרה, הוא לא רק גוזר את הגזרה, הוא קובע באילו תנאים תתבטל הגזרה. למשל, שאדם יחזור בתשובה. למשל, תפילה. וכל עוד לא מתפללים עליו, גם אם יעשו את כל הדברים שבעולם, זה לא יעזור. למה? כי הקדוש ברוך הוא קבע שכדי שתתבטל הגזרה, צריך חוץ מתרופה, תפילה. אז מי שלא מתפלל, מי שלא יבקש רחמים, אז על החולה, הוא לא נותן את האפשרות שהוא יתרפא. יכולת, אם היית אומר פרק שניים, שלושה תהילים, יכולת להיות זה שמכה בפטיש בביטול הגזירה, בהצלחת הרפואה. לכן, אומר הרב קוק, צריך מאוד להיזהר. אם שמעת על דבר מה, אז אתה צריך לפעול בהתאם. לכן לא להיות חוטא, אלא לבקש רחמים. זה החלק הראשון של הלימוד שנותן לנו הרב קוק בגמרא הזאת. החלק השני, אני קורא, קיצורו של דבר, צריך לדעת שאין כל רגש דומה לחברו בפעולתו. כמו שאינו דומה לו בפעולותיו. והחובה להשתמש בכל רגש טוב להגדיל הטוב, ואז הוא מפיק את תכליתו הפרטי והכללי. מסביר דבר נוסף. כל אחד ואחד בעולם, יש לו כוח לפעול. מה שאחד מצליח, השני לא מצליח. כי לא כל אחד יכול להצליח בכל דבר. לכל אחד יש כוח להצליח
בפעולות מסוימות, והדבר הזה הוא מיוחד לו. עכשיו, על פי זה מסביר הרב קוק שיש גם הבדל בין אדם לבין אדם לגבי רגש. יש אדם, למשל, אתה שומע שמישהו חולה, אתה נורא מתרגש מזה, זה כואב לך מאוד. אבל למשל הרופא, הוא עכשיו לא מתרגש, הוא עכשיו פועל, עושה מה שצריך לעשות. איך קורה שהוא לא מתרגש כמו שאתה מתרגש? בגלל שקודם כל הוא אדם אחר. דבר שני, עכשיו התפקיד שלו זה דווקא לעורר את הרגש שלו לפעול נכון. הוא עכשיו עסוק בלדעת איך לטפל בחולה, הוא רואה פצוע, נכון? אתה יודע לטפל בפצוע? לא יודע לטפל בפצוע. אז הרגש שלך מה אומר לך? אני לא יכול לטפל בפצוע, כי אני לא יודע איך לעשות את זה. אז מה אני עושה? הרגש שלי צריך להביא אותי לפעול, לבקש עליו רחמים. והרופא, הרגש שלו, צריך להביא אותו להיות זריז, לטפל בחולה, בפצוע, למצוא את התרופה, למצוא איך לעצור את את הפגע. אז אתה רואה שלא כל רגש שווה. מאוד חשוב לדעת את זה. למה? כי אם הדבר הזה אצלך מעורר רגש מסוים, כל רגש טוב, אומר הרב, צריך להגדיל טוב. לפעמים אנחנו שומעים על דבר מה, אנחנו מקבלים ידיעה, זה מעורר בנו רגש. אנחנו אומרים, אני לא יכול, אני חייב ללכת לעזור, אני רוצה להתנדב, אני רוצה לפעול לפי הרגש שלי. זה לא במקרה שהרגש שלך הוא לא שווה ודומה לרגש של זולתך. כי ככה העולם יהיה יותר שלם. על ידי הרגש הטוב שלך, אתה תפעל דבר טוב שהשני לא יפעל. למשל, אחד רואה שמישהו כואב לו, נכון? מה הוא עושה? מתחיל לנגן. הוא מנגן. הוא יודע שהוא יודע לנגן יפה, וכשהוא מנגן, זה נותן שמחה. אז כשהוא מתעורר בו הרגש לנגן, הוא צריך לנגן. זה מה שהרגש שלו גורם לו. זה הקדוש ברוך הוא עכשיו רוצה לשמוע את הניגון הזה. את הניגון שיביא לשני מרפא בנפשו. על ידי ניגון טוב. ככה פעם מישהו סיפר לי, שהוא יודע שכשהוא שר, האנשים מרגישים יותר טוב. יש לו, הוא קיבל סגולה, ככה הוא סיפר לי, שהוא שר, וכשהוא שר, הקול שלו מרגיע, מרפא, מעודד אחרים. אז אם מגיע לו דבר שמעורר אותו לעשות את זה, הוא זה שצריך לעשות את זה. אף אחד לא יכול להחליף אותו בזה, כי זה לא במקרה. הרגש של כל אחד ואחד מאיתנו שונה, כמו שבפעולות אנחנו שונים אחד מן השני. ויש מישהו אחר שהרגש שלו זה מיד להתחיל להגיד תפילה, להתפלל, להגיד תהילים. הוא מתעורר לזה, זה לא במקרה. הרגש שלו מביא אותו לזה, כי הוא מתאים לזה, כי יש לו את הכוח לעשות את זה. אז הוא צריך לפעול בהתאם. זה דבר מאוד מאוד חשוב. לכן, אם אדם, הרגש שלו מתעורר לעשות דבר טוב, והוא לא עושה אותו,
וחומס וחוטא וגנב את התוצאה הטובה שהייתה יכולה לבוא מההתעוררות הרגשית שלו. כל אחד ואחד מאיתנו עם התעוררות הרגשית. בא לך בראש להתקשר למישהו שמזמן לא דיברת איתו, ואולי הוא אדם לבד, הוא אדם בודד, במיוחד בימים האלה. פתאום באה לך מחשבה כזאת. ומה אתה אומר? טוב, אני אעשה את זה אחר כך. אתה דוחה את זה. טעות גדולה. אם התעוררת לזה, זה אומר שכרגע העולם זקוק שאתה תעשה את זה. זה דבר מחויב. אסור לך לוותר על התוצאה הטובה שיכולה לבוא מאותו רגש שיתעורר בך. כי הרגש הזה הוא לא יתעורר אצלך במקרה. יכול להיות שמישהו אחר, זה לא יעורר אצלו שום דבר. שום דבר. והרגש הזה שמתעורר אצלנו, כל אחד באופן שונה, הרגש הזה, זה הדרך שבא ללמד אותנו על הקשר בין כל בני אדם, בעולם, באנושיות כולה, אומר הרב. שפתאום בנו מתעורר רגש כלפי השני. זה לא סתם. אנחנו פתאום, משהו מתעורר אצלנו ואומר לנו, תשמע, איך מסכן פלוני סובל, כמה כואב לו. אתה חושב על זה? אתה מרגיש את זה? כן, בטח שצריך להקשיב לרגשי הלב. בוודאי, כשהיינו באים לבית המקדש, אדם שחטא, או בכלל אדם שחי בחיים של חול, הרבה פעמים הוא במצב של אטימות, תומה מלשון אטום. והוא לא במצב של רגישות. הוא בא לבית המקדש ורוצים שהוא יתעורר. שהלב שלו לא יהיה לב אבן. כמו שהנביא מנבא שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יחליף את לב האבן בלב בשר. מה זה לב בשר? הבשר מרגיש, האבן לא מרגישה. אז האדם היה בא לבית המקדש. מה הוא היה שומע? שומע את שירת הלוויים. שומע את הלוויים מנגנים. למה עבודה בבית המקדש מחייבת את נגינת הלוויים, שירת הלוויים, כדי לעורר את הרגש בלב האדם? נכון. והמטרה באמת הייתה בבית המקדש להוסיף רגישות. פתאום האדם היה אומר, אני לא מאמין, אני חטאתי. איך אמרו חכמים? אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסת בו רוח שטות. מה זה שטות? הכוונה, מסיח את דעתו מחומרת המעשה. סטות זה, שטות זה כמו סטות, סטייה. זאת אומרת, זה מסיח את דעתך. כשאדם חוטא, הוא הסיח את דעתו מהחומרה של הדבר שהוא עשה. אם הוא היה מודע לחומרת הדבר שהוא היה עושה,
ולא היה חוטא. עכשיו אדם בא לבית המקדש, הוא מביא קורבן. המטרה היא כמובן שהוא יחזור בתשובה. מה אני חייב להחזיר לאדם? אני חייב להחזיר לאדם רגישות. אני חייב להחזיר לאדם הקשבה. למה? לרגשות שבלב. כל מי שחוטא בהתחלה יש לו נקיפות מצפון. כלומר, המצפון דופק אצלו ואומר לו, זה לא בסדר מה שאתה עושה. ואתה מתחרט, האדם מתחרט אחר כך על מה שהוא עשה. הוא מתחרט על זה. אבל מה עושה האדם? הוא מתעלם. הוא מתעלם מן החרטה. הוא מתעלם מן הכאב שהוא מרגיש בזמן שהוא חוטא. ומה אתה הולך לעשות בבית המקדש? לא להתעלם. בתוך האוזניים שלך נכנסת שירת הלוויים והנגינה של הכלים. וזה נכנס עמוק לתוך הנפש, ואתה הופך להיות רגיש. כן, ברור. בימים האלה, כולל היום, ובאמת הימים הקרובים, אנחנו רגילים לראות שיש הרבה תקסים. הרבה תקסים שקשורים לענייני העם והאומה. על דברים שקרו לנו שבוע הבא, על לוחמים ועל כל אלה שנהרגו ונפגעו ונפצעו על ידי המחבלים. מה המטרה של כל הכלל התקסים האלה? להיות רגישים, להתעורר, לחשוב פחות על עצמנו ויותר לחשוב על זולתנו. אז מה קורה עכשיו שאנחנו לא יכולים להשתתף בכל התקסים האלה? אנחנו חייבים אולי לעשות לעצמנו עבודה. האדם יעשה לעצמו עבודה, במקום רק להיות סופה, במקום להיות משתתף בטקס מבחוץ, הוא יחפש דרך להיות שותף, להיות קשור, על ידי שהוא ידבר, יעודד, ינחם אנשים שצריכים נחמה. שמענו עכשיו על אחינו בגלות, כמה דברים קשים הם עוברים, כמה קשה להם, כמה הנזקים שם הם אדירים. כמובן, אנחנו פה, ברוך השם, לצערנו יש קצת אלה שנפגעו, אבל באופן כללי אנחנו נמצאים במצב הטוב. אנחנו צריכים לדעת שעוד מעט נרגיש כמה הדברים קשים עברו על אחינו שנמצאים בגלות. אנחנו מדברים, אנחנו שומעים ששמע דברים מאוד קשים עוברים עליהם. המון אנשים ששמענו עליהם ואנחנו מכירים נפגעים, צריכים להתפלל. והעניין הזה של התעוררות לרגישות שתביא אותנו לפעול, לעשות, להתפלל, הדבר הזה זה הדבר העיקרי שישתנה. כשאדם חי חיים, שהם חיים מאוד חומריים, אז יש מסך כבד מאוד, שלא נותן לו להיות רגיש למה שקורה עם חברו, למה שקורה עם זולתו. זה לא נותן לו את האפשרות להיות רגיש. אנחנו חייבים בימים האלה להתעורר לרגישות, גם במציאות הלאומית וגם במציאות של הרגש כלפי האדם הפרטי, שאולי באופן אישי סובל וכואב, ולפעמים הוא לא, אפילו לא יודעים עליו כמה הוא כואב וכמה קשה לו. אנחנו צריכים להיות רגישים. ואומר הרב שבעצם בפסקה הזאת בגמרא
זה הדבר שנאמר לנו. מה שנאמר לנו, כל שאפשר לו לבקש רחמים על חברו. אפשר לו כי הרגש שלו עורר אותו. והוא אינו מבקש, אבל הוא בוחר להתעלם מן הרגש. לא לשים לב לרגש הזה. הוא לא פועל על פי הרגש הזה. אז הוא נקרא חוטא. בואו נהיה רגישים, רגישים כלפי כולנו, כל אחד ירגיש שיש לו אחריות כלפי אחרים, ובטח כלפי אנשים שהם קרובים, והוא מכיר אותם, והוא יודע במה הם סובלים. אז לפעמים אדם אומר, אבל אני לא יודע מה לעשות. אני לא יודע איך עושים, מה פועלים. אז לפחות נשאר דבר אחד. בטח שנשאר ללמוד תורה כדי להוסיף זכויות לעם ישראל. בטח שאפשר להתפלל ולבקש בתפילה שהקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל ועל העולם כולו. לבקש רחמים. אם אנחנו מרגישים בימים האלה, הרגש שלנו מעורר אותנו, אז אנחנו מיד צריכים לנצל את זה ולהוציא את זה לפועל, כמו שאנחנו רואים כאן בדברים שנאמרו בשם רבותינו, וכמו שראינו שבתקופה הקשה ההיא שהייתה בתקופת בית שני, אמר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אני בעצמי מתפלל, כי הגמרא אומרת, מאיפה אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מתפלל. אומרת הגמרא במסכת ברכות, פסוק בנביא ישעיה, ואביאותים אל הר קודשי, ושמחתים בבית תפילתי. תפילתם לא נאמר, אלא תפילתי. מכאן שהקדוש ברוך הוא מתפלל. שואלת הגמרא, מה הוא מתפלל? תקשיבו טוב לתפילה שהקדוש ברוך הוא מתפלל בבית תפילתו. אמר רב זוטרא בר טוביה, אמר רב, יהי רצון מלפניי, שיכבשו רחמיי את כעסיי, ויגולו רחמיי על מידותיי, ואתנהג עם בניי במידת הרחמים, ואכנס להם לפנים משורת הדין. כלומר, בעצמו הקדוש ברוך הוא רוצה את זה, הוא מבקש את זה. הוא מאוד רוצה להיטיב עם העולם, הוא מאוד רוצה להיטיב עם האדם, והוא צריך שלמטה יהיו אנשים שיבקשו את זה, כדי שיהיו מספיק זכויות, כדי שהדבר הזה יקרה. גם אנחנו נצרף את התפילה שלנו, וגם אנחנו נתפלל ונאמר, יהי רצון מלפניך, שיכבשו רחמך את כעסיך, ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים, ותיכנס להם, לנו, לפנים משורת הדין. אמן, כן יהי רצון. אמן. תודה.